אז הפרק הבא שלנו זה פרק על אקספנדרים. כמה מכם ראו אקספנדרים? איך אני יכול לשאול? ראיתם אקספנדרים בחייכם? בטח הרבה. איזשהו אחוז מכם, אני מניח. כן. כן, נכון, אז בדיוק, אז מצוין. ידיים זה מצוין. כן, האמת שאולי באמת, תוכלו לעשות את זה רגע, שאני יודע איך לעשות את הקצב. יש את הפארם זאפה האלה. אז אם מישהו ראה אקספנדר, הוא יכול ללחוץ, אם הוא יודע מה זה, הוא מורא את זה באיזשהו קורס. זה לא המון. אולי 5 מקסימום. אני יודע על יותר, אז... בסדר, אוקיי, אז נגיד בטח 10... מצוין. כאילו מתוך החלונות הפעילים יש יותר, אז אם זה מדד, לא יודע כמה הקורלציה בין חלון פעיל לפעיל. אוקיי. אז אני אדבר על זה כאילו אתם לא יודעים. אז זה לא קורס באקספנדרים, אני אגע, אני רק אגע בדברים, ואני בעיקר אתמקד בספקטרל סטאף, כי זה מה שהקורס. אפשר להעביר קורס על אקספנדרים, אפשר להעביר גם קורס שנתי על אקספנדרים, ועדיין זה מאוד מאוד מעניין ומהיר. אז אנחנו ניגע בחלק מהדברים, מצד שני אנחנו ניגע בדברים שדעתים אפילו בדרך כלל מתקדמים ככה שלא רואים אותם בקורסים על אקספנדרים, כי הם צריכים יותר מדי ספקטרל גרפיות. אז לנו דווקא זה נוח, יצא לנו טוב. אז האוטליין ליחידה הזו הוא ככה, אנחנו נראה שלוש דרכים להגיד מה זה אקספנשן או מה זה אקספנדר, ואז עוד אחת. ואז אנחנו, אני חושב שאנחנו נגיע פחות או יותר לכאן היום, אנחנו נוכיח שתי תוצאות מאוד בסיסיות, חשובות, יפות, וגם שהערכות מלמדות אותנו הרבה על אקספנדרים, שהם אקספנדר מיקסינג דילמה והיטינג פרופרטי אוף אקספנדר ווקס, ואחרי זה נדבר על שימוש אחד מאוד מאוד חשוב, אבל כליל, ארור רידאקשן, רנדומייז אלגוריתמס, ופעם הבאה כבר נדבר קצת על רמנוז'ן גרפס, היחידה הבאה תהיה על בנייה של אקספנדרים. פה אנחנו רק נדבר על אקספנדרים, ופעם הבאה נבנה אותם. שזה הרבה, זה ממש מעניין. אוקיי. אז קודם כל, מה זה אקספנדר? אז כדי לדבר על מה זה אקספנדר, אנחנו צריכים להחליט, אין דבר כזה באמת אקספנדר, יש כמה סוגים של אקספנדרים. הם שקולים בתחומי פרמטרים מסוימים, והם לא שקולים בתחומים אחרים, מתנהגים בצורה שונה, תלוי כאן מותחים את הרצון שלכם בכל מיני דברים שיקרו. אז הדבר הראשון שאני אגיד, אין דבר כזה באמת אקספנדר. כשמישהו אומר אקספנדר, הוא מתכוון לענן כללי של definitions. אז מה שמשותף לכולם זה זה, אז פחות או יותר. אז אם יש לכם גרף לא מכוון, אז מצמצים על קבוצה של צמתים, אז השכונה של S, יש מה כזה שכונה, השכונה של S, גמא של S, זה כל הצמתים שאפשר להגיע אליהם על ידי ללכת על קשת מצומת ב-S. כן, לא כל הקשתות שיוצאות, אלא כל הצמתים שאפשר להגיע אליהם. אוקיי? ציור, אם זה S, אולי זה כזה דבר, אז השכונה כאן תהיה שני אלה. הקונדקטנס זה שלושת הקשתות, אבל השכונה זה שני הצמתים. מצוין. אז הנה ההגדרה הראשונה, אני חושב שגם הייתה פחות או יותר הראשונה, באמת, היסטורית, בגלל זה תמיד שמים את הראשונה, למרות שהיא הכי פחות אהובה עליי, למה זה אקספנדר. אז ההגדרה, אחת ההגדרות להם, מה זה אקספנדר, זה מה שנקרא Vertex Expander. אז מה זה Vertex Expander? אז אנחנו מסתכלים על גרף לא מכוון, ואנחנו נגיד שהוא KA, יש פה שני פרמטרים, K ו-A, Vertex Expander, אם לכל קבוצה של צמתים שהגודל שלו לכל יותר K, אז K זה כאילו פרמטר עניין, לא אכפת לנו מיותר, מקבוצות בגודל יותר מ-K. כן, מתמקדים בקבוצות בגודל אחר מ-K. אז כל קבוצה כזו צריכה שהשכונה שלה תהיה לפחות PA מהגודל שלה. שכונה אתה דורש מחוץ ל-S או שמותר גם ב-S? לפי הגדרה מותר גם ב-S שכנים. מישהו בשכונה של S יכול להיות צומת ב-S? כן, סליחה, אני היה בציור, אתה צודק, נגיד אם היה פה ככה, כאילו, אוקיי, כמו שזה עכשיו, אף אחד מהם הוא לא בשכונה, אם זה כל שלושת הצמתים, כי איכשהו אף אחד מהם לא... כל אחד מהם חי שם, אבל הוא לא שכן של אף אחד שחי שם, ואם מצוין, שאלה טובה. ואם נחבר את הקשת הזאת, אם נוסיף אותה, אז פתאום גם שני אלה יצטרפו לשכונה. הוא בגללו, והוא בגללו, והוא לא בשכונה. לפעמים מגדירים שכונה להיות איחוד S, אבל אנחנו לא נעשה את זה, אז השאלה שלך היא לגמרי במקום.
בסדר? אז מה שכתוב כאן זה ביחס לזה שאתה ב-S לא אומר שאתה בגמא של S, זה בהגדרה הזו. אוקיי, אז זה נקרא ורטקס אקספנדר. אם תחשבו, כאילו, אוקיי, מה A הכי טוב, נגיד ואגף הוא די רגולרי, מה A הכי טוב שאתם יכולים לחלום עליו? אם K הוא, כאילו, אם K הוא קטן, כמה שכנים כבר יכולים להיות לכם, אם אתם קבוצה בגודל S? די, לא? די כפול S. די כפול S, בדיוק. והאמת היא שזה די פחות אחד, כי איכשהו... זאת אומרת, אתם יכולים לחלום על די כפול. אבל הכי טוב שאתם יכולים, הדוגמה הכי טובה, האקספנדר, הוורטקס אקספנדר הכי טוב, הדי רגולרי, זה מה שנקרא העץ הדי רגולרי האינסופי. כל פעם יש לו שכנים חדשים, יש צומת באמצע, ואז יש לו די שכנים, נגיד די שווה שלוש, ואז... כל אחד מהשכנים שלו יש לו עוד שניים, ועוד שניים, כן, וזה אינסופי. הגרפים שלנו יהיו סופים, אבל תחשבו על זה בכל זאת אינסופי, סתם שיהיה לכם, שלא תשאלו מה קורה בסוף. ואז, נכון, פה כל שכן מוסיף, השכנים שלו הם חדשים לגמרי, הם לא חוזרים על עצמם. אז זה הדבר הכי טוב, אינטואיטיבית לפחות, אפשר גם להוכיח. זה הוורטקס אקספנדר הכי טוב שיש, ו... ושם זה כזה די פחות אחד. בכל מקרה, זה ורטקס אקספנדר. הדרך הכי טובה לחשוב על זה, זה שתחשבו על K כמו, נגיד, סתם, N חצי או משהו. N זה מספר עצמתי. אל תתנור במשקל K, הוא לא מאוד מעניין. אבל צריך לחסום אותו. כי אם K הוא N, אין סיכוי, נכון, אין סיכוי שיהיו לי שכנים חדשים אם אני לא כולל את הקבוצה עצמה. אז הדרך הכי טובה לחשוב על זה, וככה אנחנו נעשה לצורך כמה שקפים הקרובים, תחשבו על K כמו N חצי, והעניין הוא על A. אוקיי, עכשיו ש-K הוא N חצי, כמה A יכול להיות הכי הרבה? שתיים. לא נשאר עוד, נשארו רק חצי, כאילו. לא. יכול להיות שתיים, כן, כי יכול להיות שיש גם אליי, נכון. אז הכי הרבה שאני יכול זה להכפיל את עצמי לגמרי, נכון? נגיד, קליק יעשה את זה. מצוין, אז... אז יש תלות בין A ל-K, כש-K הוא מאוד קטן, כש-K הוא יותר קטן מ-N חלקי הדרגה, בגרף רגולרי, אתם יכולים לקוות ל-A שהוא הדרגה, כי יש לכם מספיק מקום להתפתח. כש-K הוא משהו כמו N חצי, אתם, יש לכם אחר במקום לגדול פי 2, כי כמה כבר יש, יש רק כל מה שיש, אתם חצי מזה כל כך. אז לצורך הדיון, כי יש הרבה, זה הטווחי פרמטרים שאמרתי, כש-K קטן זה מתנהג בצורה אחת, רואי בהרצאה הראשונה שאלתי על small set expander, זה הכוונה. כש-K גדול זה מתנהג מאוד אחרת, ואכפת לנו מכל הכיוונים. אכפת לנו ש-K הוא קרוב מאוד ל-N, אכפת לנו ש-K הוא fraction קבוע של N, אכפת לנו ש-K הוא polylogen. הכל מאוד מעניין, וזה מתנהג מאוד אחרת בתחומים שונים. אבל, כדי שתוכל לדבר, שתוכל להחליט על פרד אחד של מחשבה, תיקחו את K להיות N חצי, זה מה שכתוב בשקף הבא, נדבר רק על זה, כאילו. ואז ה-A, המשחק שלו הוא כאילו בין אחד, הוא בין, טוב, הוא בין 0 ל-2, 0 זה ממש גרוע. אבל הוא הכי הרבה שתיים. אוקיי, מצוין. אז הנה משפט שלא נוכח, רק כדי לסבר את האוזן, זה משפט מאוד מפתיע, אבל הוא לא נוכח אותו, הוא לא קשה להוכיח אותו, זה שיטה הסתברותית, והוא אומר שברגע שהדרגה היא לפחות 3, לכל D גדול שווה מ-3, ולכל N, לכל מספר עצמתים שתרצו, קיים גרף 3 רגולרי או D רגולרי על N צמתים, והוא ורטקס אקספנדר מדהים, ה-A שלו, זה כמעט D, זה לא יכול להיות אותו מ-D פחות 1, אז זה שכתוב פה D פחות 1.01, זה הנקודה 0.1 סתם, אפשר לשחק עם זה, כן? אז זה D פחות 1, שזה המינימום פחות כמה שאתם, זה הקבוע שבא לכם, או תת קבוע אפילו, אבל זה גם ישפיע על האלפא. כן, כמו שאמרתי, שאלפא היא חצי, אי אפשר לצפות לגדול פי די. אז יש אלפא מספיק קטן, זאת אומרת, אם אתם מתמקדים ב-A, אז עבור K מספיק קטן, K זה אלפא N, אפשר לדאוג שהאקספנשן יהיה ממש מדהים. ממש ממש מדהים, וזה מדרגה 3 גם. אני מה? שיר, נראה לי, את עם מיקרופון. סליחה. עשיתי לך מיוט, ואז את עשית, אז אני אעשה פעם. אוקיי. מצוין, אז זו תוצאה ממש מפתיעה, כי, לא יודע, גרף 3 רגולרי הוא לא נשמע כזה, כאילו כמה ורטקס אקספנשן טוב יכול להיות.
אז מסתבר שקיימים כאלה, גף מקרים מקיים את זה, זאת אומרת, גף עם מקרים הם אחלה ורטיקס אקספנשנס, וב-D שווה 2 זה פשוט לא נכון. נכון, מה זה D שווה 2? גרף שהוא 2 רגולרי, זה פשוט אוסף של מעגלים כאלה, נכון? או שזה מעגל, או שזה יותר גרוע, אוסף של מעגלים, או יער כזה של מעגלים, שהוא בכלל לא קשיר אפילו, אז עוד יותר גרוע. ושם הוורטקס אספנשן הוא נורא. נכון, אתם יכולים לקחת את המעגל, ואתם חולקים את הקבוצה ככה, אז רק שתי קשתות חוצות את הקבוצה. לא מספר קבוע, אפילו לא מתקרב. אז יש דיכוטומיה בין 2 ל-3. מצוין, אז זה ורטקס אקספנשן. רגע, וכל אלפא קבוע גדול מ-0 אנחנו מחשבים כטוב? כן, בדיוק. אז כשאתה בא ואתה מנסה להביא, למקסם את האקספנשן, אז בדרך כלל אתה, כל קבוע שיהיה פה, שהוא אגב תלוי בקבוע שאתה שם פה, וב-D, זה הכי הרבה אין חכי D, אין סיכוי שלו, אבל גם תלוי בקבוע שאתה שם פה, אתה מקובל עליך לגמרי, כן, בדיוק. אז אני חושב אלפא כאל קבוע, והוא לא מעניין אותי. אוקיי. אבל רק אני אגיד שהוא כן תלוי ב-D, כי זה הכי הרבה אין חכי D, כי אחרת לא למקום לגדול P-D, וגם ב-0.01 הזה שכתוב שם, אז אפשר להחליף אותו בכל דבר אחר, ואז זה יהיה תלוי כזו. וה-D הוא יכול להיות גם 3, אז זה. כן. בדיוק, אז זה יהיה N חלקי 3 כפול או משהו, אין סגרף שיחד הזה. אז ורטקס אקספנשן הכי קשור לאיזופרימטריק ריישו, בהרבה מובנים שאני לא אוהב, כמו שהסברתי, אבל אי אפשר לדבר עליו, זה הוורטקס אקספנשן, זו הווריאציה הראשונה של אקספנדר. וראיתם, גם פה יש משחק, קבוצות קטנות, גדולות, מה אתם רוצים? רוצים שקבוצה גדולה תגדל? או לא אכפת לכם מהגודל של הקבוצה, ואתם רוצים שהלגדול יהיה לגדול הרבה, זה כאילו שה-A יהיה קרוב ל-D. אוקיי, אבל זה וריאציה אחת. וריאציה שנייה, שהיא יותר קשורה לקורס שלנו, זה ה-Spectral Expanders, שזה דווקא הדבר האחרון שעושים כשמדברים על הקורסים באקספנדרים, והראשון שאנחנו, שהייתי רוצה לעשות, איכשהו החלטתי שאני חייב לתת את ההגדרה המקורית ההיסטורית קודם, לתת את הכבוד לזה. אז ספקטרל אקספנדרס, האמת שדיברנו על זה כמה פעמים, ואני עכשיו אגדיר מה זה, אבל דיברנו על זה כמה פעמים כבר. אז אם יש לכם גרף שהוא undirected, ואולי אני אגיד מראש, למרות שזה לא כתוב בדפינישן, כי זה לא הכרחי, מעכשיו כל הדיון על אקספנדרים, אנחנו מדבר רק על גרפים רגולריים, לא רק כי זה נוח, אלא גם כי stable distribution זה uniform distribution. נכון, כי יש stable distribution לכל גרף שהוא לא ביפרטייט וקשיר, אבל גרף רגולרי ולא ביפרטייט וקשיר, יש לו גם stable distribution שהוא uniform. אז זה לא רק נוח, זה גם נדרש בהרבה מקרים. אז פה שכחתי להגיד, האמת שפה לא הייתי צריך להגיד, כי זה רק הגדרה, אבל כשאני מדבר על אקספנדרים, בכל ההוכחות, למשל, אני תמיד נניח שהגרף רגולרי, בסדר? בניגוד למקודם, שדארנו לעשות את צ'יגר למקרה כללי יותר גם. אוקיי, אז הגרף G יקרא, סליחה, הספקטרל גאפ של גרף, ספקטרל גאפ, הוא מסומן בגמה בשביל גאפ, וזה לא אחר מאשר 1 פחות אומגה. כן, אומגה, זוכרים, זה המקסימום בין אומגה 2 למינוס אומגה N, ברנדום ווק יוניט שדיברנו עליו. אמרנו שאומגה כמה שהוא יותר קטן, ההילוך מתכנס יותר מהר. כי זה, יש שם אומגה ב-T כפול שורש דרגות וכאלה. אומגה קטן זה טוב, כאילו בנה, זה אומגה קטן, אתם שמחים. אתם רוצים שהוא יהיה 0. הוא לא יהיה 0, אתם רוצים שהוא יהיה קרוב ל-0. לפעמים אתם רק רוצים שהוא יהיה קטן מ-1 ולא קרוב ל-0, אבל קטן זה טוב. והספקטרל גאפ, איכשהו, זה אותו דבר, זה פשוט 1 פחות אומגה, אין פה שום דבר חדש, אבל איכשהו זה, איכשהו לפעמים זה מה שאין אתם. אנחנו רוצים ספקטרל גאפ גדול, רוצים 90.99. אני רוצים ספקטרל גאפ זה, אוקיי, ככה הוא מוגדר, אבל אני רוצה לחשוב עליו כגדול ועליו כקטן, ואני איכשהו, אני מצטער שמכניס עוד סימון, אבל הסימון הזה הוא באקספנדרים, והסימון הזה הוא בא מהקורס שלנו, וזה הקשר ביניהם. כשלוקחים קורס באקספנדרים, כמעט לא רואים את זה, ורואים רק את זה. אוקיי.
ואז נגיד שג'י הוא גמא ספקטרל אקספנדר, אם הגמא שלו יותר גדול מאיזשהו גמא, כאילו כמו מין אנטרופי, אם זה לפחות משהו, אז ספקטרל אקספנדר הוא טוב אם הגמא הוא גדול, כאילו 0.9 ספקטרל אקספנדר זה מדהים, 0 ספקטרל אקספנדר זה לא מרשים בכלל, 0.1 ספקטרל אקספנדר זה גם מאוד משהו. אז זה פשוט הגדרה, אנחנו קוראים לזה ספקטרל אקספנדר. עכשיו, בגלל מה שלמדנו על הקשר בין אומגה לגמא, סליחה, בין אומגה לרנדום ווק רייט, קונברג'נס רייט, ובגלל שגמא ואומגה הם אותו דבר, פשוט כיוון שונה שזה אותו דבר, אז מה שבעצם, הדבר הקומבינטורי שמתחבא מאחורי ספקטרל אקספנדרס, זה כמה מהר הילוך על הגרף מתכנס להתפלגות אוניפורמית, עם הגרף רגולרי. נכון, המהירות של הקונברג'נס רייט הוא אומגה ב-T, שזה כמו אחד פחות גמא ב-T, בהקשר הזה מוזר לכתוב את זה ככה, אומגה ב-T. אז כשאני חושב על ספקטרל אקספנדרס ואני צריך לחשוב קומבינטורית מה קורה, אני חושב על הילוך על הגרף, כי ראינו את הקשר בין הדברים, הוא גם די ידוע. וזה מה שכתוב כאן. אז אמרנו שהספקטרל גאפ קשור ל-rate of convergence, נכון, אני רק אזכיר, אומגה של G הוא שווה לזה, אבל הוא גם שווה למקסימום על כל ההתפלגויות, פי זה התפלגות כאן, על עצמתים, של המנה הזו. אז מה זה המנה הזו? U זה הוקטור שהוא 1 חלקי n בכל כניסה, זה כאילו uniform distribution, U זה בשביל uniform, P זה אותו P שאנחנו ממקסימים כרגע, עוברים על זה. אז פה כתוב את המרחק של כמה P רחוק מ-uniform, זה הכל בנורמה 2, ופה רשום כמה אחרי שעושים הילוך על הגרף, אחרי שדוגמים מ-P, אנחנו קוראים ל-uniform, כן? זה P, עושים הילוך, אז בתקווה הרבבנו עוד יותר את ההתפלגות, היא קצת יותר קרובה ל-uniform, ובאמת אומגה זה המקסימום. אז אם אומגה קטן, זה אומר שאחרי צעד אחד, אנחנו קוראים ליוניפורם הרבה יותר ממה שאני מקודם. זה לא אומגה 2 על מה שהנוסחה הזאת נותנת? זה היה בסטטיסטיקל דיסטנס. זה שהנורמות היו נורמות 1, אבל בנורמה 2 זה היה... אוקיי. אז בואו נוכיח משהו. אני רק רוצה לקשר, אנחנו לא צריכים את זה, אבל איכשהו, אי אפשר בלי כלום, אז אי אפשר לדבר רק על הגדרות בלי לקשר ביניהם קצת, נכון? אז בואו נוכיח איזשהו כיוון, נוכיח שאם יש לנו גם ספקטרל אקספנדר, אוקיי? אז תחשבו, כמה שגמא יותר קרוב ל-1 זה יותר טוב, גמא זה 1 פחות אומגה, כמה שגמא יותר קרוב ל-1 זה גרף יותר מרשים, אז אני טוען שגם ספקטרל אקספנדר, הוא ורטקס אקספנדר עם איזה פרמטרים, אז לשם פשטות לקחתי N חצי, שאמרתי שאני אקח, ואז הדבר הזה הוא הכי הרבה 2, כי כמה כבר אפשר לגדול, וזה באמת, זה אפילו קצת טוב מה שכתבתי, אבל זה לפחות 1 ועוד גמא. אז כמה שגמא יותר גדול, אתם רואים האקספנשן יותר טוב, מתקרב ל-2. שגמא קרוב ל-1, נגיד בקליק הוא 1, פה כתוב פה 2. יש שאלות על המשפט עצמו רק כדי ש... מצוין. שוב, אני לא יודע, אני פשוט רגיל לזה, אז אני חוזר על זה הרבה כדי שגם אתם קצת תתרגלו. אז אנחנו רוצים ספקטרל אקספנדר עם גב, ספקטרל גב גדול, ופה אנחנו רואים שזה מתרגם לוורטקס אקספנשן טוב. וזה משחק, זה לא, החצי הזה זה סתם בחירה שעשיתי שיהיה קל להוכיח משהו ו... וגם פה האמת שהביטוי הוא קצת יותר טוב ויותר מכוער, צריך להתגיד אותך. אתם תראו, כי ברוך הוכל לא תהיה לי ברירה לעבור דרכם. אוקיי, אז בואו נוכיח את זה, רק כדי להתרגל לקשרים בין הדברים האלה, בסדר? אז אתם מביאים לי ספקטרל אקספנדר, ואני רוצה להראות שיש לו ורטקס אקספנשן. אוקיי, אז בואו נתחיל עם איזושהי טענה, או הגדרה אפילו, בקשר שלא דיברנו על זה, בואו נראה שדיברנו על זה, אז להתפלגות P, ה-collision probability של ההתפלגות, זה פשוט מה ההסתברות לדגום, אתם דוגמים פעמיים להתפלגות באופן בלתי תלוי, ושואלים מה ההסתברות שיצא לכם אותו דבר. מה ההסתברות ששתי דגימות יצאו אותו דבר. אז ההתפלגות שהיא נגיד יוניפורמית, ה-collision probability שלה די נמוך,
זאת אומרת, אינפורמית על קבוצה הגדולה, אם היא לא מרוכזת איפשהו. ואם היא מרוכזת, אז יש יותר סיכוי שתהיה חזרה. נכון, אז איכשהו, זה לא תופס את, את כל ההתפלגות, או את כל התחומה של הבירות, אבל זה תופס משהו לגבי כמה היא אינפורמית או לא אינפורמית. אפשר לכתוב את הקוריז'ן פרוביטי גם ככה, נכון? אז עוברים לכל ה-X'ים בספורט, ומסתכלים על P של X בריבוע. כן, זה ההסתברות לדגום את X. זה ההסתברות שאם דגמתם פעמיים, קיבלתם את X, ואתם עוברים את כל ה-X'ים. כדי לקבל את אותו X. והלמה, אתם בטח מכירים את זה מאיזה שם. אפשר, יש גיל מסוים שאני לא אפשר להתחמק מזה. ואז מה שנחמד בקוריז'ן פרוביטי זה שזה פשוט, קודם כל, סתם הנורמה 2 בריבוע של ההתפלגות, שחושבים עליה כאל וקטור, עוד כי מה שכתוב פה, כן, אני חושב על הוקטור גם כאל ההתפלגות ולהפך, אז כשאני כותב נורמה של P, אני מתכוון נורמה של הוקטור שמייצג את ההתפלגות. אז אוקיי, זה טריוויאלי, אלא כן תגידו שאתם מבינים. ועוד דרך לחשוב על ה-Cohesion Probability, זה סתם חישוב, זה המרחק של P מיוניפורם לפי נורמה 2, לא תמיד יש 2 אליהם, כן אני אומר אחרת, בריבוע, ועוד פקטור שתלוי בכמה איברים יש בספורט של P, או לא בספורט, כאילו באמביאנט סט שמעלה הפי מוגדרת, יכול להיות שהיא מכילה יותר מהספורט. למשל, כל הוקטורים באורך N, יכול להיות שההתפלגות היא יותר קטנה. אוקיי, אז אני לא אעשה את זה, זה טריוויאלי. את החלק הזה אתם תעשו, בסדר? זה פשוט לפתוח את זה, לא יכול להתבטל. כאילו, אפשר להגיד פיתגורס. פי ניצב ל-U אבל? לא, פי פחות U ניצב ל-U. פי פחות U ניצב ל-U, נכון, מצוין. וזה הנורמה של U בריבוע. יופי, אז פתרנו? והדבר השני זה שאתם רוצים לדבר על ורטקס אקספנשן, ושם מדובר על קבוצות, אין התפלגויות, זה קצת יותר גס כזה. זה או שאתה בפנים או שאתה בחוץ, נכון, זה הגרסה הדיסקרטית של דברים, והתפלגות היא לא, אז איכשהו אנחנו כן רוצים לקשר את הספקטרל נורמש, ספקטרל גאפ, לוורטקס אקספנשן, והדרך לעשות את זה קצת לוותר ולהשתמש בקשר הבא, שה-collision probability הוא לפחות אחד חלקי הספורט של ההתפלגות. למשל, אם ההתפלגות היא אוניפורמית על הספורט שלה, אז זה בדיוק אחד חלקי הספורט, כי מקבלים אחד חלקי הספורט בריבוע, הספורט פעמי. נכון? וזה המקרה הכי, זה המקרה שהוא הכי קיצוני. בוא נוכיח אולי את זה, אבל מישהו רואה למה זה? אם תסתכל על פי רק מעל הספורט שלה, ואז תיקח התפלגות אחידה על הספורט, אז ה-CP של P זה שווה למשהו חיובי ועוד אחד חלקי N, ו-N זה גודל הספורט. סיימת. מצוין. אוקיי, אז עכשיו עם החישוב הזה אפשר להוכיח שאם יש לנו גם הספקטרל אקספנדר, אז יש לנו ורטקס אקספנדר טוב. זה בדיוק טוב לחמש דקות לפני הפסקה. אוקיי, אז בוא נראה. אפשר להעתיק מה שיש, אז שנייה אחת. רק אני אעתיק את זה. אוקיי, אז איכשהו אומגה אני אף פעם לא אין לי קונברג'נס לשימוש של אחד מהם, כשאני חושב על אומגה כקטן אני משתמש בו, אז לא יודע, אז אני כותב את שניהם כל הזמן, בסדר? ואתם תצטרכו לי על החזרתיות הזאת. אנחנו רוצים לדבר על גמא, אז הייתי צריך לכתוב אותו עכשיו, אבל בכל מקרה, זה מה שאנחנו יודעים. אוקיי, איזה התפלגות, כן, אתם רוצים לדבר על ורטקס אקספנשן, אז מביא לכם קבוצה S, פה יש לכם גרף, אתם יודעים שהוא ספקטרל אקספנדר, ואתם עכשיו רוצים לשפוט כמה ורטקס אקספנדר טוב. אז אתם, מה שמביאים לכם זה קבוצה S שהגודל שלו יכול להיות N חצי, Q
כי זה הדבר הזה פה, לא משנה לנו כרגע האמת, ואנחנו רוצים איכשהו לחסום את גמא של S. מבססים על גמא של S, ורוצים לחסום אותו מלמטה כפונקציה של S. W P על 1S אולי? בדיוק, מצוין. W על 1S? בדיוק, מצוין, אז בדיוק. רק אני אסיים את השאלה, ואז אני את התשובה שאמרת. אז אנחנו מדברים, צריכים לדבר בקפוצות, והשפה שלנו היא התפלגויות. כי אנחנו יודעים משהו על ההתפלגויות, כשיש לנו ספקטרל אקספנדר. יודעים שההתפלגות היא, אחרי צעד אחד, היא נהיית יותר קרובה ליוניפורם. מה שכנראה אומר שהספורט שלה גם יותר גדול, אבל זה מה שאנחנו רוצים לעשות פחות או יותר. אז ההתפלגות שאנחנו ניקח, זה התפלגות יוניפורמית על הקבוצה שהביאו לנו. נכון? זאת אומרת, בואו ניקח, זאת אומרת, זה הדבר הכי הגיוני לעשות. ניקח את ההתפלגות על את ההתפלגות היוניפורמית על הקבוצה שהביאו לנו, נסמן ב-P, Uniform Distribution on S, ומה שהספקטרל אקספנשן אומר לנו, זה שהקרבה, כשקטעתי פאי התכוונתי יוניפורם, סליחה, כאילו, זה פאי, אבל במקרה הספציפי שלנו זה יוניפורם. טוב, נשאיר את זה ככה. אז הקרבה לפני, והקרבה אחרי הצעד, זאת אומרת אחרי שעשינו צעד, והקרבה לפני, אנחנו יודעים שהיחס ביניהם הוא קטן, הוא חסום על ידי אותו אומגה. ואנחנו רוצים להשליך מזה על הגודל של הקבוצות, על הגמא של S. אבל זה בדיוק הטענות האלה הזו, נכון? אוקיי, אז בואו נראה. אז אנחנו יודעים, ש-WP פחות פאי, פאי זה ה-Uniform Distribution, זה ה-Stable Distribution, בגרף רגולרי זה ה-Uniform Distribution. נכון, אמרנו, כתבנו את זה ככה, זה. הריבוע שלו זה ה-Collision Probability פחות 1 חלקי M. אני אכתוב את זה רגע. וכן, ה-N הרלוונטי, הסיפורט של אותו משתנה מקרי שאנחנו עכשיו מסתכלים עליו. נכון? פשוט לקחתי מה שכתוב כאן, באמת הבחירה שלי של N היא בחירה לא טובה, אני מצטער, היה צריך טוב את הסיפורט. אבל ה-collision probability הוא פשוט, הקשר בין הנורמה 2, נורמה 2 בריבוע, ה-collision probability, זה הוא עובר דרך הספורט, ה-collision probability פחות 1 חלקי הספורט. ואותו דבר כמובן נכון לראשון, כן? אז הספורט של P זה S, נכון? אבל נכתוב את זה רגע ככה. עכשיו, בדיוק, אז הספורט של P... אם P זה כאילו... יוניפורמי על S, אז זה לא פשוט אותו התפלגות? זה לא פשוט פי זה, פי פה זה אוניפורמי על הכל. אוניפורמי על הכל, כן. כי האקספנדר לא אכפת לו מהפי שלך, הוא משווה לסטייבל דיסטריביושן שזה על הכל. אוניפורמי על הכל. אז איך יש שוויון בדברים האלה? זה לא נראה כאילו אמור להיות שוויון. הפי-מינוס U משתנה, זה לא רק ה-1 חלקי N משתנה? אז רגע, בוא נראה שנייה. לא, אתה צודק. סליחה, אתם צודקים. יש שוויון במקרה הזה, כי הספורט של P הוא... זאת אומרת, כי P היא Uniform Distribution על קבוצה בגודל S, ובמקרה שלה, ה-Collision Probability... שנייה. צריך שהוקטור היוניפורמי יהיה גם באורך ספורט, ואז זה מסתדר. כאילו אי אפשר להשאיר אותם בארוכים וגם לעשות את האחד חלקי הספורט. צריך לקצר את כל המימד. ב-P אתה רוצה לשים את N, וב-WP אתה רוצה באמת לשים את הספורט, אבל לשים שם אי שוויון. נכון, נכון מאוד. אז רגע, בוא נעשה את זה. בכל מקרה יש אחד חלקי N בש... אני סתם כזה מנחש מה יכול... לא, אתה גם צודק. אז רגע, אז למה מותר לי בראשון לשים ספורט?
כי אתה עושה אי שוויון ולא שוויון. ואני אפסיד את הכל. זאת אומרת, התשובה היא 1 חלקי n, זה דבר שאני יכול לשים. אוקיי, בסדר, אלה החיים. יש פה בשני אלה שוויונות. תכף בקוליז'ן פרובביליטי אנחנו נדאג לה... הקוליז'ן פרובביליטי בצד אחד יהיה קטן שווה מהספורט, ובצד שני יהיה שווה לספורט. סליחה, זה הדרך הנכונה לראות את זה. סליחה, סתם הסתבכתי פה. שני אלה נכונים פשוט בגלל הטענה מקודם, עם 1 חלקי n, תמות שלי, ועם שוויונות, כי ככה זה היה. ועכשיו, בדיוק, אז הקוליז'ן פרובביליטי של p, בגלל ש-p יוניפורמית על קבוצה בגודל s, אז זה 1 חלקי גודל הספורט של s, אז זה 1, כאילו 1 חלקי גודל הספורט של p, זה רק בגלל, זה בגלל המקרה הספציפי הזה ש-p יוניפורמית על הספורט שלה. אז יש שוויון. נכון? אמרנו, במקרה שקבוצה יוניפורמית על הספורט שלה, הקוליז'ן פרובביליטי זה בדיוק 1 חלקי הספורט, כי יש ספורט פעמים 1 חלקי הספורט בריבוע. נכון? כי הסתברות של כל אחד זה 1 חלקי הספורט. אז 1 חלקי הספורט בריבוע, הספורט. טענה קודמת, הסימן שמנוגד. אין סימן, הכל שוויון. כאילו, אין מינוס. נכון, אז הנה פלוס, סליחה. בסדר? אבל בכל מקרה, הקוליז'ן פרובביליטי של פי זה 1 חלקי S, והקוליז'ן פרובביליטי של W של P הוא תמיד גדול שווה מ-1 חלקי הספורט של W של P. אז פה אנחנו מפסידים. כי זה לא שכל שכן יקבל את אותו מספר. פה מפסידים בדיוק במקרים כאלה שיש שכן שמקבל הרבה שכנים, והוא נספר אחד, למרות שההסתברות להגיע אליו יותר גדולה. נכון? זאת אומרת, ספורט לא מודד בדיוק את ההתפלגות, הוא שוכח כמה פעמים הגיעו אליי. מצוין. כן, סליחה על הבלגן. אוקיי, וזהו, ועכשיו רק צריך לשחק עם זה, אז בואו נשחק עם זה. בואו נסיים את זה ואני אצא להפסקה, כי אי אפשר קצת מעצבן להפסיק באמצע. אז אוקיי, אז מצד אחד, אוקיי. מצוין, אז... אוקיי, אז אולי הכי טוב לקרוא לזה ככה. אז WP פחות פאי בריבוע, זה מה שרציתי מקודם לעשות, בגלל זה היה מינוס. זה לפחות זה פחות 1 חלקי n, אני רק מעתיק, בסדר? ואני גם מזיז את הצד, כמו שהיה אמור להיות מתחילה. ו-p פחות פאי בריבוע שווה, עם שוויון, ל-1 חלקי s פחות 1 חלקי n. ואנחנו יודעים, בגלל שזה ספקטרל אקספנדר, אנחנו יודעים שזה יותר קטן מזה. נכון? p, כאילו אומגה, או אומגה בריבוע, כי יש פה ריבועים. נכון, אנחנו יודעים, ש-WP פחות פאי, ו-KP פחות פאי, אומגה זה המקסימום. אז הוא קטן שווה מאומגה, אומגה זה המקסימום לכל הפים. לקחנו פי ספציפי. אוקיי, בואו נראה כשהכיוון... טוב, בואו פשוט... אוקיי, אז מצוין. אז אפשר לכתוב עכשיו, אני עכשיו כאילו הולך להעתיק את זה במקום זה פה, כן? אז יצא לנו ש-WP פחות פאי בריבוע, מצד אחד הוא קטן או שווה מאומגה בריבוע 1 חלקי S פחות 1 חלקי N, נכון, השתמשתי בזה ובזה, ומצד שני הוא גדול מזה. נכון, מצד אחד זה קטן שווה מאומגה כפול P פאי, אז הריבוע הקטן שווה אומגה בריבוע כפול זה בריבוע, שכחתי לשים ריבוע, לא שכחתי לשים ריבוע, בריבוע. ומצד שני, זה גדול שווה ממה שכתוב למעלה, 1 חלקי גודל הספורט שאנחנו, יש לו שם, נכון? זה פשוט גמא, נכון? בדיוק. מצוין. והכיוון נכון, כי... כן, אתם רוצים חסם תחתון על גמא, אז יש לכם חסם עליון על 1 חלקי גמא, אז לפחות מבחינת כיוונים אנחנו בסדר. אבל בואו פשוט נעשה את זה, זה קצת מעצבן. אז בסדר, אז נעשה, תרשו לי לעשות את זה בבת אחת. אז גמא של S הוא לפחות מה? אז קודם כל מעבירים את ה-1 חלקי N לצד ההוא, ואז עושים 1 חלקי N. אולי אפילו, אם אתם מוכנים... קצת טיפה פחות הדוק, אפשר נגיד להוריד, לוותר על ה-1 חלקי N בצד הזה, כי זה חסם, ו-1 חלקי N הוא במקרים מאוד קיצוניים הוא בכלל רלוונטי, נכון? רק ש-S מתקרב ל-N.
בכל מקרה אפשר לכתוב את זה ככה, אז אני יכול לעשות את זה ולא ויתרתי על הרבה כשאני עושה את זה, פה אני לא כל כך יכול לעשות את זה לבד, אם האחד חלקי לפני עצמו, אז הגמא של S הוא גדול שווה, אז אני מעביר את האחד חלקי לצד אחד, צבנו, אחד חלקי גמא של S קטן שווה, מאחד חלקי N ועוד אומגה בריבוע חלקי S, ואז, קיבלנו שגמא של S, טוב, אז כאילו, תנו לי שנייה אחת רק לעשות מה שקטן, אם אתם מתעלמים מזה, אז אתם מקבלים בדיוק מה שאתם רוצים. נתעלם לשנייה רגע, כדי שתראו שאין פה משהו, נתעלם מאחד חלקי N, אז אתם מקבלים S חלקי אומגה בריבוע, שזה S חלקי 1 פחות גמא בריבוע, שזה באמת אפילו קצת יותר טוב, מאחד ועוד גמא. זאת אומרת, זה באמת גדול שווה, מאחד ועוד גמא S. זה גם, זה פחות אחד ועוד שני גמא S, פחות גמא בריבוע, זה תמיד יותר טוב מאחד ועוד גמא, אבל זה גם יותר בכיוון אחד ועוד שני גמא, שגמא הוא קטן. והאחד חלקי N הזה מפסידים טיפה, אבל האמת שמה שמרוויחים פה, מפסידים פה. אז אולי אני אשאיר את החישוב האחרון מפה למה שרצינו, אבל זה למה גמא S הוא לפחות אחד ועוד גמא S, אם מתאמנים מהאחד חלקי N הזה לרגע. בסדר? אם שמים אותו, אז אפשר, אפשר נגיד לשים פה, בואו שתעשה את זה ככה. אוקיי, אז בואו נצא להפסקה, ואחרי ההפסקה נדבר על, על הגרסה השלישית של אקספנדרים, שזה Edge Expanders. אוקיי, אז הגדרה האחרונה, כן, שלוש הגדרות, הגדרה האחרונה לאקספנדר שאתם יכולים להתקל בה אם אתם מדברים עם מישהו על אקספנדרים, ושבדרך כלל מדברים באופן כללי, אז חושבים על כולם ביחד, כן, משקולים בתחומים מסוימים, זה Edge Expanders, כאילו יש Vertex Expanders, Spectral Expanders, שזה בעצם Random Walks, kind of Mixing Time of Random Walks, ויש את ה-Edge Expander, אז שוב, אז גרף לא מכוון, נקרא K-Epsilon, זה הסימונים, הלכתי עם סליל כדי להיות זה, שתוכלו להסתכל גם שם, K-Epsilon Edge Expander, עם כל קבוצה בגודל לכל יותר K, אז שוב, ה-K הוא אותו תפקיד של אכפת לי רק מעד K, המספר הקשתות ש... זה הבאונדרי, נכון? מקודם, שיוצאות מ-S ל-S משלים, הוא, אוקיי, אז הפוטנציאל הוא D כפול S בגרף רגולרי, אז הוא אפסיון פרקשן. אוקיי, אז אפסיון שווה ל-1, זה הכי טוב שאתם יכולים לחשוב עליו, ואכפת לנו, אנחנו רוצים שאפסיון יהיה קרוב ל-1, אבל גם אפסיון שווה 0.1, זה ממש חזק, כן? תביאו לי כזה, אני די בקלות אוכל לבנות אפסיון 9-9, כאילו אחרי דברים שנראה אז. לצרכן הם אותו דבר אפילו. מבחינתי כמה, זה לא שאחד מהם באמת הרבה יותר יקר מהשני להשיג. עכשיו, ברור שיש פה קשר לקונדקטנס, מסתכלים על זה, כי איכשהו יש פה את הבאונדרי, ומחלקים פה ב-DS, אז שם המחלקים זוכרים במינימום, בין הגודל, בין D של S ל-D של המשלים, אבל, אבל הקונדקטנס, פה אמור להיות ככה, כן? פה הגרף עדיין לא רגולרי, ככה, D של S, אבל בגרף רגולרי, הנה הקטע של D של S זה פשוט D כפול, אז הקונדקטנס של, של, של קבוצה, זה פשוט הבאונדרי, גודל הבאונדרי, חלקי D, זה הנרמול, שהיה צריך תמיד להיות שם, חלקי המינימום בין S ל-S משלים, גודל הקבוצה. ולכן, אם אנחנו מתרכזים ב-K שהוא N חצי או קטן שווה מ-N חצי, אז המינימום אפילו כאילו לא מופיע לצרכנו, אז להגיד שאנחנו N חצי אפסילון, או N שליש, אבל לא משנה, אפסילון Edge Expander, זה להגיד שהקונדקטנס הוא לפחות אפסילון. נכון? קונדקטנס הוא מספר בין 0 ל-1, הוא בנורמל. כדי וקטורים לעומת קבוצות. למה וקטורים? לא, זה קונדקטנס, נכון, לא משנה. בגלל שאכפת לנו רק מגרפים רגולריים, קונדקטנס מקבל את הצורה הזו, ואם אתם, יכול להיות שאתם צריכים לצרכיכם, צריך את זה לאקסטרקטורים, יש הרבה סיבות למה צריך, אכפת לכם מ-K שהוא מאוד גדול, מאוד קרוב להם, לנו אכפת, לנו כרגע לא אכפת מכלום, אנחנו רק ממששים את הקרקע לא תמלא שם, אז אם לשם פשטות יותר קל להגיד ש-K הוא לפחות, הוא לכל יותר חצי, בואו נגיד את זה, ואז אנחנו רואים שלהגיד Edge Expander זה להגיד קונדקטנס גבוה. כמה?
האפסילון. אוקיי? עכשיו, אם אנחנו רוצים לקשר את ה-Age Expansion לספקטר Expansion, אפשר גם ישירות ל-Vertex Expansion וכולי. אם רוצים לקשר את זה, אז יש לנו כבר את Chiggers Inequality, שפחות או יותר, שזה חצי מהעבודה פחות או יותר. אז בואו נדבר בדיוק מה אני מתכוון. נכון, Chiggers Inequality אמר מה הקשר בין ה-Conductance לספקטר גם. הוא דיבר על New 2 וכולי, תכף נדבר. והקונדקטנס קשור ל-Edge Expansion, אז זה מזמין, בואו נשתמש בצ'יגר כדי לקשר בין ה-Edge Expansion לספקטרל Expansion. אז בואו נזכור מה הלך שם, כי יש פה איזה סייג אחד מעצבן, אז צ'יגר אומר לנו את זה, נכון? הוא אומר לנו ש-Official G הוא בין New 2 חצי לשורש ל-New 2. New 2 זה הערך העצמי השני של הלפלסיאן הנורמל. ולנו, שמדברים על ספקטר אקספנדר, מדברים על גמא. אז בואו נזכור שנייה את שרשרת הקשרים ביניהם, כדי שזה. אז אוקיי, קודם כל גמא קצת לא קשור לעולם, אז אחד פחות גמא זה אומגה, אומגה זה משהו שכבר ראינו ודיברנו. עכשיו, אומגה זה המקסימום בין אומגה 2 למינוס אומגה 2, וני 2 זה אחד פחות אומגה 2, כי ני 2 לא קשור לאומגה 2 בכלל, הוא קשור רק לאומגה 2. בהגדרה, הוא לא... בגלל שה-normalized לפלסיאן זה i פחות ה-normalized adjacency matrix, יש לנו את הקשר הזה, ואתם רואים, אז יש איזשהו פער, no pun implied, בין gap ל-ni2. כי ה-ni2 לא מדבר in, וה-gap תלוי באומגה. אז מה שאחד שאפשר להגיד זה תמיד, טוב, המקסימום תמיד הוא לפחות זה אחד מהם, ולכן גמא קטן שווה מ-ני 2, נכון? תמיד זה נכון, תמיד גמא קטן שווה מ-ני 2, ולכן השוויון, הצד הזה של השוויון של צ'יגר, הצד כאילו הקל והמשעמם יותר, מבטיח לנו שאם רוצים קונדקטנס גבוה, זאת אומרת, אם רוצים לטעון שהגרף הוא אג' אקספנדר טוב, זה באמת נובע מזה שיש לו ספקטרל אקספנשן, כי זהו לפחות גמא חצי. אבל זה לא תמיד נכון בכיוון השני, כן? כי אם מינוס אומגה n הוא זה שתפס את כל המקום, אם הוא המקסימום, אין שום קשר יותר בין גמא ל-ני 2, באמת אין קשר. למשל, קחו גף שהוא בפרדייט, אז אין לו מיקסינג, קומפליט בפרדייט גף, כאילו. אין לו מיקסינג, אין לו מיקסינג טיים בכלל. הוא לא מתכנס, אבל הוא אחלה אקספנדר שבעולם, ברמת הוורטקס אקספנשן, אנרג אקספנשן, אז יש איזה פער אמיתי בין מיקסינג טיים, שהוא גם רגיש לפריודיקל סטאף, לבין ורטקס או אג' אקספנשן, שלא רגישים לזה. אז הקשר בין אג' אקספנשן לספקטר אקספנשן הוא חלקי, הוא רק בכיוון אחד, אבל די קל לתקן את זה, לפעמים פשוט זה סתם קושי טכני מעצבן שמפריע לכם ברוכה, אז די קל לתקן את זה, כל מה שצריך לעשות זה להוסיף סלף לופס לגרף. אם מוסיפים מספיק סלף לופס, אם אתם תוסיפו נגיד לכל צומת, נגיד הגרף הוא די רגולרי, ואתם תוסיפו די סלף לופס לכל צומת, אז דה פקטו מה שקרה, אתם כל מסתכל על W, אתם מסתכלים על I ועוד W חצי, נכון, ה-Lazy Random Walk בעצם, זה מה שקורה, זה ה-W החדש, אם אתם מוסיפים סלף לופס כמו הדרגה בגרף רגולרי, והערכים העצמיים של זה, נכון, של זה הם בין מינוס 1 ל-1, ושל זה הם בין 0 ל-1, נכון? אז אומגה n, מינוס אומגה n, אף פעם לא יהיה המקסימום, ואז אתם בסדר. זה כאילו דרך להרוס את הפריודיסיטי, זה הורס מיד את הבייפרטייפרסים שם. אבל אז זו הדרך שבה כשצריך איכשהו לקשר בין אג' אקספנשן לספקטר אקספנשן בשני הכיוונים, לי עוד לא יצא הצורך, אז זה הדרך הטריקי לעשות את זה. כי מעבר לזה הם שקולים. ספקטר אקספנשן טוב, נותן גם וקטור אקספנשן וגם אג' אקספנשן. כן, אבל לא להפך, בדיוק, אבל לא להפך אלא אם כן אתה רק מונע את השטות הקטנה הזו של... זה דרך אחת לעשות את זה. והם כולם שקולים אחד לשני עד כדי עיבודים מסוימים, אבל לפעמים העיבודים הם קריטיים, אוקיי? אז כשבונים, כשאנחנו נבנה אקספנדרים, נבנה אותם ספקטרלית, זאת אומרת, האנליזה תהיה כמה ספקטרל אקספנדר הם טובים, ואז אם בא מזה שהם אג' אקספנשן טובים וכו', אבל לפעמים אכפת לנו מהאג' אקספנשן יותר ממה שהספקטרל יכול להבטיח.
אז לפעמים צריך לעבוד קומבינטורית. כן? אבל אם לא אכפת לנו מקבועים, הם שקולים אחד לשני. אם אתם לא רוצים להיות יותר מדי גרידי, אם כל מה שאני, כל מה שאתם רוצים זה בסדר, אז ה-A לא חייב להיות D, יכול להיות D חלקי 100, וה-K לא חייב להיות N, 0.9, יכול להיות N חלקי 100, אז הכל שקול. חוץ מהקטע עם הלולאות עצמיות האלה שעכשיו.